שלומי בונה סוכה, ערב ירוקה, על כן היא עסוקה היום, ואיזו סתם סוכה. נחתוך כל גיליון בריסטול ל4 עד 5 רצועות. גיליון אחד לאורך, גיליון אחד לרוחב, וכל רצועה נגלגל צמוד צמוד ונחזק בעזרת סלוטייפ. הרצועות הארוכות באורך מטר הן יהיו גובה הסוכה, הקצרות 70 סנטימטר יהיו הרוחב. אלה המידות שאני בחרתי, אתם כמובן יכולים לבחור מידות אחרות, והמידות האלה יקבעו בסופו של דבר את מימדי הסוכה. לאחר שגלגלנו וחיברנו את כל המוטות, 8 קצרים ו4 ארוכים, נחבר ביניהם. קודם נסדר על הרצפה, ולאחר מכן נחבר בעזרת דבק חם. מי שאין לו דבק חם יכול להשתמש בשלב הזה במאסקינג טייפ. כשהשלד מוכן, נצפה אותו באלבד. מי שאין לו אלבד יכול להשתמש בגיליונות בריסטול בשביל הקירות. את האלבד נחבר בעזרת שדכן או בעזרת דבק חם. וכמו שאתם רואים, חלק מהמוטות שלי עשויים מגלילי נייר טואלט. זאת הזדמנות נהדרת למחזר למי שיש כמות של גלילי נייר טואלט או של נייר סופג, יכול להשתמש בהם במקום בגיליונות בריסטול. מה שנותר לנו הוא הסכך. עכשיו אפשר להשתמש בגיליונות הבריסטול הירוקים ולגזור עלים או לצייר עלים. את הסכך נחבר בעזרת דבק חם או בעזרת מאסקינג טייפ. עכשיו נוכל לעבור לחלק הכי כיף, שזה הקישוטים, ונוסיף כמובן שטיחון או מחצלת שלאושפיזין שלנו יהיה נוח לשבת, במקרה שלי האושפיזה שוש. וזהו, תהנו, חג שמח.